אם האזנתם לתקליטי יידיש בשנות ה-60, השם דוד אשת ודאי נוזר לכם, אבל למרבית הקהל בארץ הוא היה לא מוכר, למרות שהוציא 16 אלבומים בהם פרסם בין השאר גרסאות יידיש לשירים ידועים. דוד אשת הלך אמש לעולמו בגיל 87, ועל סיפור חייו המסקרן בכתבתה של שרון לויט. ארגץ דורטנשטייט אנלטי קרצ'לה ומיר פלגן טרינקן סיסן ויין. הוא נולד בצ'רנוביץ שבאוקראינה בשם דוד אייזנקראפט ועלה לארץ בשנות ה-50. את דרכו המקצועית בעולם המוזיקה החל כעובד החזקה בחברת התקליטים הד ארצי, אך על החלום לשיר מעולם לא ויתר. בריאיון לחוקר המוזיקה והעיתונאי דודי פטימר, סיפר אשת כי בסופו של דבר עזר אומץ והשמיע לאחד מבחירי החברה, יוסף גרוסמן, שלושה שירים, בתואנה שאחד ממקריו היה זה שביצע אותם. שמתי קודם כל את העברית, אז הוא אומר, תשמע, עוד עולה חדש, זה לא ילך. שמתי לו את הרוסית, הוא אומר, תשמע, אני מוכרח להגיד לך, לא תוכל לנצח את מישה אפלבאום. הוא אומר, טוב, שים לי האחרון, התקליט האחרון, אז שמתי לו את האחרון ביידיש. הוא אומר, שמע, תביא אותו. אמרתי, לא צריך. למה לא צריך? כי הוא עומד לפניך. אתה שאר את זה, אנחנו נעשה איתך תקליט. די טכניק איזר פורגיש ריטן, אויב דרגן צרבל. את תקליטיו הראשונים הוציא בתחילת שנות ה-60. על אף ששיריו הושמעו ברדיו לעיתים רחוקות, ולמרות שהופיע על הבמה פעם אחת בלבד, הוא זכה להצלחה רבה. אחר כך הוציא שני אלבומים בעברית וכמה אלבומים נוספים ביידיש, אך בתחילת שנות ה-70 דעכה תהילתו. פטימר סבור שהסיבה לכך, אשת נמנע מחשיפה. רוב הקהל, כמובן הוותיק, הכיר את דוד אשת, אבל עם זאת הוא לא היה מאלה שדוחפים את עצמם, הוא לא היה פושר, הוא גם לא הופיע. ככה שאתה לא מופיע ולא מתחזק, משמן את הקריירה, אז קשה שישמעו עליך. אשת המשיך לעסוק במוזיקה עד יומו האחרון, ועבד על אלבום נוסף, 17 במספר, שאשתו, רינה אשת, מקווה להוציא בקרוב. זה היה דבר שהוא השאיר לי, הוא אמר לי, אם יתראה לי משהו, אני רוצה שהאלבום הזה יצא, ואנחנו מקווים להוציא את זה לפועל. אנחנו ממש שבורים מזה שהוא הלך, ונשארו לנו הרבה מזכרות בשירה ובעוד דברים שהוא עשה, וכואב לנו מאוד. לא ציפינו שזה ילך ככה. אשת הותיר אחריו שלושה ילדים, בן 87, היה במותו.